אנחנו נעסוק בנושא שהוא הבוער ביותר על סדר היום הציבורי, ולא מהיום, אולי מקדמת דנה, אבל עכשיו הוא בשיא האקטואליות שלו. בשפה של החוק או של המדיה, קראו לו השוויון בנטל. כל פעם עלו שם אחר. אני אתן לכם נקודת מבט שלא יצא לכם לשמוע אותה, של עולם התורה. אני בכוונה קורא לזה עולם התורה, לא החרדים ולא החרדי, זה ישר מקבל קונוטציה פוליטית. עולם התורה זה אותו עולם הישיבות, שהוא זה שעומד אל עמוד הקלון כמשתמט, כמסרב לשרת, ואולי אפילו ביטויים יותר קשים, פרזיט וכדומה. כך ביטויים שנאמרו, שהושמעו. אני אראה לכם תמונה של הצד השני. אין דבר שאין לו שני צדדים. העולם נברא בבית. בראשית ברא אלוקים, בית, האות הראשונה. ואומר, אין דבר שאין לו לפחות שני צדדים. יש דברים שיש להם גם שלוש וארבע, ושבעים פנים לתורה. אם כן, מהו הרציונל של אותו ציבור של עולם התורה, של עולם הישיבות, שאיננו מתגייס החל מ-48 ועד היום? אז בואו נתחיל קצת לפני כן. עם ישראל יצא ממצרים בשנת 2448 לבריאת העולם. כלומר, לפני כ-3,300 שנה. כשהם עמדו להיכנס לארץ ישראל, משה רבינו מצטווה לערוך מפקד בתורה בספר דברים. לספור כמה אנשים יש לו במצבת כוח אדם לקראת המלחמה הצפויה עם המקנען. הוא מונה אותם, והם כ-600,000 איש, יוצאי צבא, שהם מגיל 20 עד 60. אלה היו שנות הגיוס כמפורט בתורה. 40 שנה. אבל אז מקבל ציווי את שבט לוי לא תפקוד בתוכם. את שבט לוי תספור לבד. למה? כי שבט לוי לא הולכים לצבא. המניין שלהם הוא אחר לגמרי בקריטריונים אחרים. מתוך 12 השבטים שהיו, הם מקבלים מינוי אחר. והלוויים למטה אבותם לא התפקדו בתוכם. למה? כי הם אמורים לשרת בדיוויזיה אחרת. עליהם אומר הפסוק, לצבוא צבא בעבודת אוהל מועד. כלומר, בית המקדש, אוהל מועד, שם הם אמורים לעשות את השירות שלהם. לכן הם נספרים לחוץ. וכך בכל תולדות עם ישראל, בתקופת הבית הראשון, הם היו בארץ ישראל 850 שנה, עד שבאה גלות בבל. בכל אותה תקופה, יש לנו בתנ"ך תכתובת איך התנהלו הדברים. שבט לוי לא שירת כלל וכלל. מה הם עשו? הם עבדו באוהל מועד, בבית המקדש. אבל במדבר הם היו מתי מעט, אהרון ובניו. עם הזמן, מספר הלוויים הלך וגדל. בבית המקדש לא היה צורך לכל כך הרבה אנשים. ברמב״ם כתוב ככה, שדוד המלך חילק את כל שבט לוי ל-24 משמרות. כל אדם הייתה לו זכות לעבוד בית המקדש שבועיים בשנה. מה הם עשו כל השנה? הם גרו ב-48 ערים,
וכאן מגיעים לנקודה חשובה שתפורט בהמשך. שבט לוי לא נחל נחלה. ציינתי שמספר יוצאי הצבא היה 600,000. ארץ ישראל חולקה ל-600,000 משבצות קרקע, שוות ערך. כלומר, נעשתה הערכה לפי פוריות הקרקע, טיב הקרקע, כך שכל אחד קיבל משבצת שוות ערך, לא שוות גודל. כל שבט קיבל במרוכז, ודאי ראיתם פעם מפה של השבטים. שבט לוי לא קיבל נחלה. איפה הם גרו? הם גרו ב-48 ערים שמפוזרות בכל ארץ ישראל. מה הם עשו? מה היה התפקיד שלהם? הם היו חיל החינוך. חיל החינוך, כלומר, התפקיד שלהם היה ללמוד תורה וללמד אותה בכל ארץ ישראל. וזו לשונו של הרמב״ם בספרו משנה תורה, הלכות שמיטה ויובל, פרק י"ג, הלכה י"ב וי"ג. ולמה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתיים אחיו? הלא לוי, שבטו של אהרון ושל משה, דווקא הם הופלו לרעה, לא קיבלו כלל נחלה. הלא כידוע לכולכם, בעבר, כל אדם קיבל את פרנסתו מהקרקע, זה לא כמו היום שאחוזים בודדים עובדים בחקלאות. בארצות הברית 5% עובדים בחקלאות ומפרנסים חצי עולם. בעבר כל אדם שלא היה לו קרקע היה אומלל. זאת הייתה הפרנסה, הייצור החקלאי. והנה דווקא שבט לוי, השבט המיוחס, לא קיבל אדמה. למה? אומר הרמב״ם, מפני שהובדל לעבוד את השם, לשרתו, ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר בספר דברים, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. לפיכך הובדלו מדרכי העולם, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל, ולא נוחלים, ולא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא הם חיל השם, שנאמר בברכה של משה רבינו לשבט לוי, ברך השם חילו. והוא ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, זוכה להם. הוא דואג לפרנסתם. הם החיל שלו. הם המשמר המלכותי. הם עושי דברו. לכן אומר הפסוק, אני חלקך ונחלתך. אלוקים אומר לשבט לוי, אתם שייכים לי, אני דואג לכם. אם כן, נסכם את הדבר. הרמב״ם מציב את המודל. שבט לוי נועד להיות שבט רוחני, מעל לחומר, מעל לקריירה, מעל להישגים. ולכן הוא גם לא מקבל אדמה. אלה שלוחמים, הם מקבלים את האדמה. הם אותם 11 שבטים, שנועדו לחיי העם, לכל המצטרך. שבט אשר בירך אותו משה, אשר שמנה לחמו, הוא היה יצרן החקלאי. שבט זבולון לחוף ימים משכון, הוא היה עוסק בייצוא ויבוא. יהודה שבט שלטון, כל אדמיניסטרציה, וכיוצא בו כל שבט הלא יהוד. שבט לוי אין לו ייעוד פיזי, מטריאליסטי, יש לו ייעוד רוחני. לכן הוא לא צמוד קרקע. הוא אמור להיות רחוק רחוק משאיפות בתחום המטריאליסטי, ורווי בשאיפה לחיים של רוח. ככה מסביר הרמב״ם, והוא ממשיך. וכאן באה נקודה מאוד מאוד חשובה. ולא שבט לוי בלבד. לאו דווקא מי שמיוחס היסטורית או מציאותית לשבט לוי, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו,
להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו, לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשהו אלוקים, ופרק מעל צברו עול החשבונות הרבים. זהו ביטוי ספרותי למונח מודרני קריירה. עול החשבונות הרבים, רבים חושב מה יהיה ואיך יהיה ואיך יתחדש. עזב, פרק מעל צברו עול החשבונות הרבים, אשר ביקשו בני האדם. הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו, כמו שזיכה לכהנים וללוויים. הרמב״ם מרחיב את העירייה. הוא אומר, מאחר והסיבה ששבט לוי לא קיבל אדמה, כי הוא נועד לחיים רוחניים, כך כל אדם שמחליט שהוא מתרחק משאיפות, מאמביציות קרייריסטיות, והוא מתמסר לעבוד את השם, יש לו אותו מעמד, כי זאת לא מעלה של ייחוס. לא היה כאן שום ייחוס, הם לא קיבלו שטח, הופלו לרעה לכאורה, אלא יש כאן תפקיד פונקציונלי, זהות רוחנית. אם כן, הוא מובדל, והקדוש ברוך הוא יספק לו פרנסה, כמו שהוא סיפק לשבט לוי. העם פרנס את שבט לוי. שבט לוי מילאו תפקיד לאומי, כללי, והם קיבלו מכל העם תרומה, מעשר, פדיון הבן, ראשית הגז, זה נקרא 24 מתנות כהונה. אם כן, יש לנו איפה הגדרה. בחיים הלאומיים יש מורכבות של גופים שונים, של אנשים שונים, של כל אחד תפקיד. לזה יש רופא, וזה מכונאי, זה חקלאי, ואחר מנקה רחובות, או מנקה ופותח מערכות ביוב. האם מישהו יכול להגיד לי תפקידו של מי חשוב יותר? אני לא יודע בדיוק. אני לא יודע אם תפקידו של זה שפותח את צינורות הביוב פחות חשוב מזה של הרופא. אני חושב יותר חשוב. בלי רופא עוד אפשר להסתדר. אם מישהו לא ינקה את הרחובות ואת מערכת הביוב, כולם ימותו כאן ממגפות. כלומר, כל אחד צריך לדעת שלשני יש תפקיד לא פחות חשוב משלו. זוהי הרמוניה של יחס שוויוני, של יחס כבוד והערכה. חז"ל ביטאו את זה כך, אני בריאה וחברי בריאה. כל אחד יודע לתת את הכבוד גם לשני. אם כן, שבט לוי הוא שבט בתוך המרקם של 12 השבטים, שתפקידו כעובד ציבור, כאיש ציבור, לדאוג לפן הרוחני של עם ישראל. היא אותה תורה, היא אותה תרבות, הוא לומד ומלמד תורה. יראו משפטיך ליעקב. זהו התפקיד שהם מילאו לאורך כל השנים. זאת הסיבה שהם גם לא שירתו בצבא. אם כן, יש לנו כאן איפושהי תפיסה מסוימת, שהיא לא נולדה היום, היא מיום ייוולד עם ישראל. אותה קבוצה של עוסקי התורה בהתמסרות, ללא שום חלטורה, עבודה דדית, שאיפה, קריירה, הם לא נמצאים בתוך ההוויה של עולם, של מלחמה, של דם, של אלימות, שהם חיוניים. אבל כמו שציינתי, אדם שהוא חקלאי לעולם לא יכול להיות פסנתרן, כי האצבעות של הפסנתרן הן אצבעות מאוד עדינות, גמישות. האצבעות של החקלאי הן אצבעות מאוד גסות, משופשפות, קשות מעבודה. הוא זה והוא זה, וכך בכל אחד ממרקם החיים. אומר הרמב״ם, אותו אדם שהוא נועד להיות האיש הרוחני, שמקשר בין העם לאלוקים, אותו אדם שאמור לדאוג לצביונו המוסרי, המצפוני, הוא לא שופך דם. הוא לא מתקרב לעולם של אלימות. הוא לא מתקרב לעולם של אגואיסטיות. הוא כל כולו נמצא בספירה אחרת. למי נבלדו ועד יום מותו. והוא מעביר את זה כטרנספורמטור לכל העם, בכל מקום שהוא נמצא, מדן ועד באר שבע, כל גבול ישראל.
זוהי הייחודיות של שבט לוי, של האדם משבט לוי. עכשיו, כהקדמה, נעבור לצד הבא. עוד היבט מסוים על התורה. יש הרבה דתות בעולם, יש מעריכים אותם היום ב-2000, קבוצות ותת קבוצות. הרבה דתות, הרבה אמונות, והיו תמיד. עם ישראל קם עם התורה, ביחד. הוא כבר הגדיר זאת רבי סעדיה גאון לפני 1100 שנה, בספר הפילוסופי הראשון שיש בידינו, אמונות ודעות, אין אומתנו אומה אלא בתורותיה. אין אנחנו גזע, אין אנחנו צבע, גר שמתגייר הוא כיהודי שלם. ולא זו בלבד. אמרו רחמנו, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. כהן גדול בראש הפירמידה החברתית הדתית, וממזר הנחות ביותר, סליחה. אם יש בו הרבה תורה, הוא קודם. מעמדו של האדם בעם ישראל בכל ההיסטוריה נקבע לפי מידת ידיעותיו. לא ייחוסו, לא עושרו, לא הקליקות שיש לו, ולא הקומבינות שהוא יודע לעשות. אלא אישיותו, גדלותו בתורה, מוסריותו, צניעותו, הענווה שאשר בו, מידת החסד. כך הוגדרו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב. כך לאורך כל ההיסטוריה, ציר האורך, המנהיגות של עם ישראל. היא שנשארה לנו עד היום. ככה אנחנו בוחנים אדם, אישיותו. ממזר תלמיד חכם, יש לכבדו יותר מאשר כהן גדול עם הארץ. לכן מעולם לא נקבע מעמדו של אדם בישראל עם פריימריז, עם בחירות, עם חוקים, עם דילים, זה שטויות. אף אחד לא בחר מעולם את שמואל הנביא או את ישעיהו הנביא, השם מינה אותו. אף אחד לא בחר את הרמב״ם או את רבי יוסף קארו. העם בחר אותו. העם נמצא איתו. כלומר, רוחניות. זהו הפרמטר היחיד שעל פיו אנחנו מעריכים אנשים. ולהם אנחנו מצייתים. תורה. מהי אותה תורה? אתם ודאי יודעים. מערכת של חוקים, מערכת של מוסר, מערכת של אמונה. אבל כאן אני אלך איתכם עכשיו צעד קדימה. בניגוד לכל מדע אחר בעולם, שאנחנו לומדים כדי לדעת, ובכן, יש ספר פיזיקה, אתם למדתם אותו בתיכון, באוניברסיטה, או ספר ברמה גבוהה יותר, אדם למד אותו, יודע אותו, אין לו סיבה ללמוד אותו עוד פעם, זה אותו על פה. והתורה לא ככה. לא ככה. יכול לדעת אדם כל התורה בעל פה, מילה במילה ועוד בעוד, והוא לומד שוב. הרב עובדיה יעריך חמים ושונים, הוא יודע הכל, מילה מילה ועוד בעוד, באיזה דם ובו זה כתוב. והוא בן 92 עד 120, והוא יושב ולומד בערך בסביבות 20 שעות ביממה. למה? זאת מצוות לימוד תורה, ובהם נהגה יומם ולילה. אנחנו אומרים בברכה בתפילה, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. וליהושע אומר הקדוש ברוך הוא, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. אדם לומד את התורה מיום שהוא עומד על דעתו, גיל 3-4. הנכד שלי כבר ידע לקרוא בגיל 2.5, כבר התחיל ללמוד. עד יום מותו. אין מושג ביהדות תרבות שעות הפנאי. לא היה דבר כזה. ליהודי אף פעם לא היה זמן. הוא גמר לעבוד, הוא הלך לבית מדרש ללמוד. זה הדבר הכי מעניין, הכי מרתק, הכי מענה. היהודי הלך ללמוד בשביל הנאה. קראו בבקשה את ספרו של ביאליק מתקופת שעותו בישיבת ולוז'ין המתמיד. אז תסלו לי קצת לחוות את אותה הרגשה. הרגשה של התעלות.
הרגשה של שמחה. זה הדהים אותי כשאני קראתי לראשונה תיאורים של יהדות חלב בסוריה. לפני 150 שנה, 200 שנה, לא הייתה תאורה, לא היה חשמל. התאורה הייתה בכנסת נרות של שמן. בשעה 2 בלילה בית הכנסת התמלא. בליל שבת ב-2 בלילה אנשים קמו ללמוד. גם ילדים, כדי שיקומו, נתנו להם ממתקים. לא היה מקום בבית כנסת. ולא רק שם. בכל גלויות ישראל, ממרוקו ועד פולין. היהודי ראה בלימוד התורה את הענה הגדולה ביותר שיש לו. וגם את החובה. זוהי התורה. בכל עם, התורה מיועדת לפרופסיונרים. כלומר, אנשי דת. זאת הפרופסיה שלהם. הם לומדים. אנשי פיזיקה לומדים פיזיקה, כימיה לומדים כימיה, רפואה רפואה, והכמרים לומדים דת. שוב, הם לומדים מה שהם צריכים לדעת. אין להם עניין לשבת ולחזור ולדקלם. לעומת זאת, תורת ישראל, אני לא יודע אם יצא לכם ללמוד תלמוד, מי וכמה, עוסקת בכל תחומי החיים, בניגוד לכל דת שהיא, שעוסקת במגע שבין הכוח העליון שבו הם מאמינים, לבין האדם, העם, תורת ישראל נקראת תורת חיים, כי היא מעקפה את כל תחומי החיים. אתם לא תמצאו בשום דת, לא בקוראן, ולא בברית החדשה, איך כותבים חוזה למכור בית. לא תמצאו. ואיך הולכים צבא. ומה קורה אם שור נגח אדם, או בשפה שלמנו מכונית דרסה אדם. זה שייך לתחום המשפט האזרחי, הפלילי וכדומה וכדומה. לעומת זה בספרים שאתם רואים, אין מקרה שלא נידון. האם מותר לאדם לפתוח חלון מול ביתו של השני, מה שקוראים צנעת הפרט? האם מותר להוציא מרפסת בלי הסכמת השכן וכדומה? אין תחום שלא נמצא שם. נתתי בשעתו הרצאה, היה לנו תלמיד, שהוא תכנן כאן את הכל, גמר טכניון בהצטיינות, אז הוא ביקש שאתן הרצאה מן המניין בטכניון בשנה האחרונה, על התכנון האורבני על פי התלמוד. איך מתכננים עיר? כל זה נידון כאן בתלמוד, ברמב״ם, בשולחן ערוך. איפה יש למקם את המזבלה, איפה את האזור התעשייתי, את המגורים, מה הזכויות, מה גובה העצים, מה המרחק בין לבין, הכל נמצא. כלומר, זה ידע אינסופי. ואדם יושב ולומד, יושב והוגה. זאת התורה שניתנה לנו. זאת התורה שהוא עברה. אבל צעד קדימה. עכשיו אני מגיע לתחום מיסטי. כן, מיסטי. עד עכשיו דיברתי דברים פשוטים, מיסטי. בתלמוד, במדרש ובזוהר, כלומר בכל ענפי הספרות היהודית, כתוב דבר כזה. התורה קדמה לעולם. הווה אומר, לפני שאלוקים ברא את העולם, שמתחיל עם ב' בראשית ברא, הוא כתב את התורה. כשמשה עלה לשמיים, כתוב בתלמוד, הובא בפירוש הרמב"ן בהקדמתו לתורה, מצא את התורה כתובה, אש שחורה על גבי אש לבנה. ובספר הזוהר, ובמדרש מתחיל כך, אמרה התורה, אני הייתי כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא, בי הסתכל וברא את העולם. ובמעט מעט הזמן שיש לי, אנסה לנסח לכם את הרעיון. מהי הפרוטופלזמה של העולם? אנחנו במדע הולכים וחוקרים, פעם ידעו שיש עצים ואבנים, מים וכדומה.
עד התגלית המהפכנית, אחת המהפכניות ביותר בתולדות המדע, שיש יסודות, מספרם קרוב ל-100, והכל מורכב רק מאותם 100 אבני לגו. כשאתה רואה עץ, תעזוב זה עץ. זה מורכב מיסודות א', ב', ג', ד'. לאחר מכן התקדמו יותר. וממה מורכבים היסודות? או גילו את האטום, וממה האטום? המשיכו עד הקוורקים הקטנים, פרוטונים, ניטרונים, הכל, עד הקוורקים הקטנים. כלומר, זה החומר היסודי. אבל אני אלך איתכם צעד קדימה, וממה זה נוצר? סטופ, עד כאן. המדע לא יכול ולא יוכל לעולם ועד, מעצם הגדרתו, לעבור את החומה הסינית של העובדות. המדע עוסק בעובדות. העובדות הן אלה שנראות לנו בעזרת החושים, העין, האוזן, המישוש, הריח. העובדות נצרות כאן. נכון שגם את האטום לא ראו. נכון שאת הקוורק לעולם לא יראו. זה הכל נערך בטאבואות עם מישהו, אתם הרי מתעסקים כאן במדע. אנחנו יודעים את העקבות שלו יכולים למצוא, את החישובים, אותו לא ראו גם בטלסקופ, גם במיקרוסקופ או לכל כלום. אבל כאן הגבול. אבל ממה זה בא? אוצר המדען אומר, לא יודע. וגם אני לא אוכל לדעת. בואו נשאל, המפץ הגדול, יפה, אבל מאיפה הבא הפצצה הזאת? מה התפוצץ? מאיפה בא מה שהתפוצץ? סטופ, עד כאן. מכאן אנחנו חוצים את החומה, אל תחום, אני מגדיר אותו מיסטיקה. אלה הם הכוחות הרוחניים, זה מוסבר בעריכות בתורת הקבלה, כבר לפני הרבה הרבה שנים, בספר יצירה, שהוא ספר הקבלה הראשון, שמיוחס עוד לאברהם אבינו, ואומר לפני 3,500 שנה. התורה מתחילה עם בית, אבל איפה א'? א', אומר התלמוד, זה עשרת הדיברות, זה אנוכי. א' זה אחד, אחד יש רק אלוקים. חוץ מזה יש הרבה. חומרים, אלקטרונים, מלאכים, מה שלא תרצו, כוכבים, גלקסיות, א', אנוכי. זה לפני הבית. אם כן, הקדוש ברוך הוא כתב את התורה, יצר לפני זה אותיות. אי אפשר לכתוב טקסט בלי אותיות. אותם 22 אותיות, פלוס 5 האותיות הסופיות, 27 אותיות, הם חומר היסוד, הפרוטופלזמה שהם נבראו 4 כוחות, ככה מסבירה הקבלה. אש, עפר, רוח, המים. זה כוחות. וזה מקביל לארבעת הכוחות בעולם המדע המודרני. 4 כוחות היסודיים. מאותם כוחות נוצרו החומרים האלמנטריים הראשונים. אם כן, האותיות שאנחנו רואים, אותיות האלף בית, הם כוחות. ולכן כתוב בתלמוד, מי שיודע טוב את להבין בעומק הקבלה, מה שכתוב בתורה יכול ליצור את הדברים. פירוש הדבר. אומר הזוהר, הסתכל אלוקים ביום השלישי, בתורה, מה כתוב כאן? תדשי הארץ דשא עשב, אמר אלוקים, תדשי הארץ דשא עשב. כי אם לא יכולים אתם לשאול את עצמכם, את זה ודאי כולכם למדתם. את זה ודאי כולכם קראתם. מה זה? ויאמר אלוקים יהי אור. ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא. למי הוא אמר? צריך לקרוא ויעשה אלוקים. הרי לא היה אף אחד בעולם. מה זה אמירה? בשפה שלנו, אני אומר לאדם אחר מה אני חושב. אחרת הוא לא ידע. אלא, יש פסוק, הפסוק אומר ככה. בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו, כל הבריאה כולה, כל צבעם. זו אנרגיה, דיבור זה אנרגיה.
לכן כל הדברים בעולם נקראים דבר. למה כל הדברים נקראים בעברית, או יותר מדויק בלשון הקודש, דבר? כי כולם נוצרו על ידי דיבורו של אלוקים. ויאמר אלוקים תדשי הארץ ותדשי היוציאה. לכן הכל נקרא דבר, כי זה דיבור, כי זאת אנרגיה. ובכן, עולם המדע התוודה לעולם האנרגיות, החל מתורתו של מקסוול, שעשה אחת המהפכות הגדולות, מישהו יודע, כל תורת השדות, עד לפני זה לא היה מושג. בפיזיקה הקלאסית לא היה מושג של אנרגיה, כדבר טהור. אנרגיה. כלומר, ישות שאתה לא רואה. אתה מדבר בפלאפון ואתה לא יודע מאיפה הגלים באים. אתה חוזר בטלוויזיה ואתה לא יודע מאיכן הגלים מגיעים. עולם האנרגיות. וכל תורת הקבלה בנויה על עולם האנרגיות. הרבה הרבה לפני שעולם המדע ידע אותה. אם כן, אלוקים שברא את התורה, הפעיל אותה כדי לייצר את החומר. אומר הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, שהיה העולה הראשון לארץ ישראל לפני 750 שנה, גדול הדור בתורת הנגלה, בהלכה ובקבלה. עזב רומו של עולם, מנהיג כל היהדות בספרד, ועלה לירושלים, לא היה לו מניין. הוא כותב באיגרת לבנו, ירושלים חרבה, לפעמים יש מניין, מגיע יהודים מכפר אחד ויהודים מכפר אחר. הוא כותב בקדמה שלו לתורה. אם אדם ידע את סוד האותיות בבריאת העולם, הוא יכול לעשות את הדבר. כלומר, זה פורמולה כימית. לכל דבר יש היום פורמולה. קוקה קולה. אחת הפורמולות הסודיות ביותר. סך הכל יודעים אותה שלושה אנשים. שני אנשים בחברת קוקה קולה והרב לנדו בבני ברק. הם דרשו שהוא ייתן להם הכשר, הוא אמר, רק אם אני יודע את הפורמולה במילה. טוב, תשמור בסוד? טוב. הוא יודע את הפורמולה. פורמולה זה דבר יותר מכסף. כל העולם, כל התרופות, כל הייצור. ניירות, נוסחאות. אם כן, התורה היא פורמולה. מסופר בתלמוד, שישבו ועסקו בתורה ביום שישי. ולא היה להם בשר לשבת. הם יצרו עגל. הם לא צריכים את הכבשה דולי. יצרו עגל. שחטו אותו ואכלו אותו. מפני שבתורת הקבלה, על ידי אמירת קודים, אתה הופך אנרגיה לחומר. זאת המהפכה התפיסתית הגדולה של איינשטיין. חומר ואנרגיה הם זהות אחת, אלא במלבושים שונים. סוד האנרגיה והחומר. יצרו עגל, שחטו אותו ואכלו אותו. ואם ידע האדם את סוד האותיות, ולכן זה הוצפן, זה לא בסדר רצוף. יש קודם איך אתה מקבל את המבנה. אם כן כך נוצר העולם. כל מה שאני אומר לכם עכשיו, כמעט כל משפט שווה הרצאה שלמה. כי אני צריך במעט זמן לבנות תזה שלמה. אם כן להבין מה זאת התורה. עכשיו בואו נלך צעד קדימה. העולם עומד. הכדור מסתובב. המערכות פועלות. אנשי המדע אומרים שיש היום 200 מיליארד גלקסיות, שבכל אחת 200 מיליארד כוכבים. מספר בין 18 אפסים. הכל עובד. תגידו לי רגע, אתם חשבתם פעם מאיפה כל האנרגיה? למה הכוכבים לא נופלים? אני יודע, תגידו לי גרביטציה, תאמינו לי, אני מכיר את זה. אבל זאת מילה חסרת ערך. מה זה גרביטציה? למה הכדור מסתובב? שלחים חלליות ושלחו. היא מחזיקה 8-10 שנים והיא נופלת. עייפות החומר. חוקי התרמודינמיקה אומרים שזה צריך להעיד. מאיפה שואב היקום כולו את האנרגיה לתפעולו? דעו לכם, ניוטון בעצמו, כל הלימודים הם די מצונזרים. בספר שלו, בפרינסיפה, שהוא אבי תורת כוח הכבידה, הגרביטציה, כותב ככה. את זה לא לימדו אתכם בית ספר, תלכו מחר לראות בספרייה.
כשאני אומר שיש גרביטציה, אין פירושו שיש דבר כזה בעולם. כל העולם הוא רק רצון השם. אז רצון השם שעכשיו הסתובבו הכוכבים, וכוכב קטן הסתובב על יד גדול. אם ברגע זה ייפסק הרצון, הכל קורס. אין היקום מסתובב מכיוון שהוא נוצר לפני איקס שנים. אלא ברגע זה יש רצון הבורא. הוא היה אדם מאוד דתי, ניוטון. ניוטון כותב שהסיבה היחידה שהוא עוסק במדע זה כדי לראות עד כמה אלוקים גדול. חוץ מזה חבל על הזמן. שלדעת איינשטיין, ניוטון היה גדול המדענים בהיסטוריה. מה אני גיליתי? אני גיליתי רק את היחס המספרי בין המרחק של הכוכב למסה שלו, למהירות. גיליתי רק שהטבע, אמר ניוטון, מדבר בשפת המתמטיקה. זו אחת ההמצאות המהפכניות ביותר. אבל לא שיש מציאות כזאת בפני עצמה. מאיפה הטבע שואב את כוחו? אומר הפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקות שמיים וארץ, כל חוקי הטבע, הם שואבים את הכוח מהתורה. כמו שאתה מסובב פדל, הפדל מסובב דינמו, הדינמו מתר אנרגיה שיש נורה שדולקת. תעצור, תאית את הסיבוב של הפדל, האור יידח. תעצור, האור ייצר. כלומר, כל אנרגיה היא צריכה מקור ייצור. התיאוריה של פרפטור מובילה פושטה את הרגל מזמן, לאור נוסחתו של איינשטיין. אין אנרגיה בלי חומר. גדולי אנשי המדע חיפשו לזה פתרון, כולל ליאונרדו דה וינצ'י. הוא חשב שזה ייתכן. מאיפה הכל? אם כן, מה שאני אומר לכם עכשיו, תדעו לכם, זה לא דברים שבמחלוקת. אני מניח שלמדתם דברים מסוימים בתורה. אין דבר שלא שנוי במחלוקת. תפתח דף גמרא אחד, תפתח, זה אומר ככה, זה ככה, רבי ישוע ככה, רבי אליעזר ככה, אביי ככה, הרמב״ם ככה, הספרדים ככה, אשכנזים ככה. אין, אנחנו עולם של מחלוקות. מה שאני אומר לכם עכשיו זה בקונצנזוס. אלה דברים שאיש לא חלק עליהם מעולם. לא בתלמוד, לא בזוהר, לא במדרש, לא בראשונים ולא עד היום. זהו קונצנזוס. לכן אל תחשבו שאני בא אליכם עם דברים שמייצגים איזו תפיסה קיצונית, פנאטית, הזויה. אלה דברים שכתובים בכל המקומות ומקובלים. תלכו לשאול כל אחד, הוא יאמר לכם את זה. אם כן, הלימוד של התורה, הוא מספק את האנרגיה לא רק שלנו כאן במדינה, של כל האנושות, של כל הקוסמוס. והדברים האלה כתובים בספר הזוהר. והדברים האלה כתובים בספר נפש החיים. שכתב תלמידו של הגאון מווילנה, רבי חיים מוולוז'ין. אם, הוא כותב, ייפסק לימוד התורה בעולם לרגע אחד, כל הקוסמוס קורס. בדיוק כמו שאם נעצרת הטורבינה באשדוד, תהיה עלתה. זה מובן לכם? אם הטורבינה נעצרת, תהיה עלתה, מובן לכם? כן. ולא רק מובן לכם, זה כבר היה וכבר קרה אפילו בארצות הברית הגדולה. אם כן, לימוד התורה הוא הכוח שמאיר את העולם, שגורם לכל התופעות. אם לימוד התורה יורד, יש פחות טוב בעולם. מתאילנד ועד אלסקה. פחות בריאות, פחות שלום, כל מה שתרצו פחות. אם לימוד התורה עולה, כל העולם מואר באור אלוקי, מואר בשפע. אני אינני חושב שאני אשכנע אתכם, אין לי גם כוונה כזאת. אין לי כוונה לשכנע אתכם, שלא תהיה טעות. אני באתי להציג תפיסת עולם.
שלי זה לקח בערך 16 שנה. אני לא באתי מרקע חרדי. לי זה לקח 15-16 שנה עד שהתחלתי לחשוב בטרמינולוגיה הזאת. לכן לא באתי לרגע אחד לשכנע אתכם. אני רואה שכמה אנשים מעלים חיוכים, אני צחקתי, לא חייכתי. אני בא להציג לכם אנטיתזה. אני בא להציג לכם מה השני חושב. אנחנו חיים היום בעולם, בחברה, פתיחות, חופש המחשבה, חופש הדיבור, כל אחד והאמת שלו, תחיה ותן לחיות, עוד כל מיני פרפרזות כאלה. אולי זה נכון לגבי כל מיני חוגים, בכל התקשורת אתם יכולים לשמוע את כל הזרמים, בשם אותם מילים יפות, חופש הפרט, מתירים את התואבות הגדולות ביותר במדינה, שאפילו אצל הגויים עושרים אותם. בשם התיאוריה הזאת תשמעו את כל האשפיסטים ששואפים לחורבנה של המדינה, כי זכותו לומר את דעתו, זכותה של המשוררת הערבייה לכתוב שירים, תעזבו את המדינה ותוציאו גם את המתים מהקבר ותיקחו אותם לעזאזל. וגם הוא צריך לומר את זה בספר, אנחנו צריכים לדעת מה שאני אומר. אבל את זה שאני אומר לכם עכשיו, לא שמעתם באף מקום. כי לא נותנים לנו לשמיע את זה. באף מקום. לכן אני סך הכל בא להציג. אינני מתיימר, זה בלתי אפשרי לשכנע. אני לא קוסם ואתם לא טיפשים. לכן אני בטוח שלא תשתכנעו. אין זאת הרצאה משכנעת, אלא הצגת עולם היהדות האמיתית, שהיא בנויה ככה מאות ואלפי שנים. יש פרק בתהילים שאנחנו אומרים אותו גם בתפילת שבת בבוקר, ושם יש 26 פעם, כאילו עולם חסדו, כאילו עולם חסדו, כאילו עולם חסדו. ושאלו בתלמוד מסכת פסחים, למה 26 פעם כאילו עולם חסדו? ופרשו כך, מאז בריאת האדם הראשון, הוא קיבל את כל התורה. האדם הראשון כבר קיבל את כל התורה. אבל עשה מה שעשה, קרה מה שקרה, התמרד האדם על בוראו, ונגזרה עליו מיתה. אבל לא רק הוא, גם עשרת הדורות הבאים עד נוח, עד שנחרב העולם. ולא רק הם, גם עשרת הדורות הבאים, מנוח עד אברהם. עד שקם אברהם וקיבל על עצמו עול מלכות שמיים. ומאברהם עד מתן תורה, 6 דורות, 26 דורות. אז עם ישראל קיבל את התורה, נעשה ונשמע. נשאלת השאלה, 26 דורות לא הייתה תורה בעולם. איך המנוע הזה עבד? מי תדלק אותו? כי לעולם חסדו. הקדוש ברוך הוא סיבסד את המפעל, מפעל בהקמה. הקדוש ברוך הוא נתן חסד, חסד זה נקרא בלי תמורה. אבל אחר 26 דורות אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כך אומר התלמוד מסכת פסחים פרק 10. אם אתם מקבלים עכשיו את התורה טוב, אם לא אני מחריב את העולם. אנחנו יודעים שיש מפעל כלכלי כושל. טוב, הממשלה מסבסדת, החברה מסבסדת, הנה היה איזה מפעל להקים מכוניות על חשמל. סבסדו אותו, סבסדו. השקיעו 850 מיליון, אבל הגיע גם לזה סוף. תגרו, כמה זמן אפשר לסבסד? הקדוש ברוך הוא אמר, אחרי 26 דורות נגמר. עם ישראל ראה שאין ברירה. אמרו, נעשה ונשמע. אלה כל דברים, ציטוטים, מי שרוצה, אני אתן לו חוברת. ציטוטים, שלא אני המצאתי אותם. ואולי אנחנו המצאנו אותם לצורך אפולוגטיקה, למה אנחנו לא משרתים. אלה דברים שהם מיסודות האמונה. בתלמוד נאמר במסכת סנהדרין. מה זה אפיקורס? אומרת הגמרא, אפיקורס זה אדם שאומר מה יענו לרבנן. לדידו תנו, לדידו מתנו. כלומר, איזו תועלת מביאים תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה? איזו תועלת הם מביאים לכלל, לחברה? לא, זה לא כופר. להם טוב, להם נעים. אין כיף יותר גדול ללמוד גמרא, תדעו לכם. הישיבה הזאת, אני מקבל רק אנשים מרקע חילוני. לא מקבל שום אדם, לא דתל"ש, ולא מסורתי, ולא שאבא שלו דתי.
כולם חילונים, בני חילונים. יוצאי יחידות נבחרות, חלק גם קצונה. כמעט לכולם תוארים אקדמיים. תשאלו אותם, אם יש דבר יותר קשה ללמוד מתלמוד, אין. אם יש דבר יותר מענה מללמוד תלמוד, אין. הם כבר בדקו, הם ראו. אומר אותו אדם, 100%, כל הכבוד להם. לדידו קטעתנו, לדידו מתנו, לא מדובר על כופר. אבל מה זה נותן לנו? מה זה נותן לחברה? הוא נקרא אפיקורס. למה? אומר רש"י, אינו יודע שעליהם העולם עומד. שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים עוד לא שמתי. את התועלת לכל המדינה, לכל אדם ואדם, הם נותנים, הם מפעילים את הדינמו. ואם אתה לא מאמין בזה, אתה אפיקורס. כן, יש גם רבנים גדולים עם זקן שלא מאמינים בזה, סבות. אז זה אפיקורס. יש דבר כזה. אומרת הגמרא יותר, אמר אביי, זה לא רק אפיקורס. זה גם כופר בתורה שבכתב. כי אלוקים אומר לאברהם, אם יהיו בסדום 10 צדיקים, אני אסלח לכולם בעבורם. כלומר, בזכות הצדיק הרשע חי. ונסעתי לכל המקום בעבורם. אלה דברים שכתובים מפורש בתורה שבכתב. אם כן, נחזור, נסכם את הדבר. באמונה של עולם התורה, באמונה היסודית של עם ישראל, התורה שניתנה לנו היא זו שמקיימת את העולם. לא אנחנו מקיימים את התורה, התורה מקיימת אותנו. תלמידי החכמים, כל אדם שלומד תורה, ברגע זה מפעיל מערכת של יצירת אנרגיה רוחנית אדירה, שבה תלויה המערכת הפיזית על כל אופניה וגווניה. וכמו שציינתי, אלה דברים שבקונצנזוס, שאין שום אדם שלא מאמין בזה, אלא אם כן, הוא נקרא אפיקורס, אבל כל כוונתי, במקורות, לא חלק על זה אדם מעולם. לא בתורת הנגלה, התלמוד, המדרש, רמב״ם וכדומה, ולא בתורת הנסתר כמובן. ומכאן, שלימוד התורה בו תלוי הכל. אם תהיה בריאות או לא, אם יהיה ניצחון או לא. בגין היה אדם מאמין, ראש הממשלה. הוא הניח תפילין, הוא שמר שבת. יום אחד הגיע טלפון לרבש"ח, אני זכיתי ללמוד אצל הרבש"ח בישיבת פוניץ'. והוא אומר, אני לא יכול לומר לך למה, אל תשאל גם. אני מבקש ממך שבשעה זאת כל הישיבה עכשיו תעמוד ותתפלל. אחר כך התברר, אז הוא פתח את מלחמת לבנון הראשונה. והיה פחד גדול מאוד שנים מאז מלחמת יום כיפור, מפני מערך הטילים, שבמלחמת יום כיפור קצר בנו בצורה אכזרית. נבנתה תוכנה מיוחדת, תוכנת מחשב מיוחדת להילחם במערך המקם של הטילים, שדרך אגב אותה המציא אדם חרדי שלא גמר יותר מכיתה ח', שלימים משתלב בויצמן במערך המחשבים, חסיד אחד. אבל כל זה לוטה בערפל, יעבוד או לא יעבוד. הוא אומר על כל הקופה. לכן, האנשים ידעו פעם, גם מי שלא שמר תורה ומצוות, יסוד של האמונה. יסוד של אמונה שזאת אומרת שהכל בא מלמעלה, לא מוכרע מלמטה. בואו נעבור להיסטוריה היהודית. תנ"ך ודאי כולכם למדתם, פעם זה היה עוד חובה אפילו. ישוע נכנס לארץ ישראל, מחכה לו מלחמה קשה. הנקודה הקשה ביותר היא יריחו, עיר מבוצרת. היא שומרת על הציר המרכזי של הכניסה לארץ ישראל, שמגן, הציר הזה מגן על כל הארץ לפולשים מן המזרח. מה צריך לעשות בדרך הטבע? יש לו צבא גדול, מפעילים אילים שנוגחים את החומות עד שמפקיעים, נכנסים פנימה, מסתערים. אבל כולכם מכירים את הסיפור, זה לא היה ככה.
ישוע מצטווה ולוקח את הכהנים ממרון הברית. יום אחד מקיפים את העיר פעם אחת. יום שני פעם שנייה. וביום השבת שבע פעמים. ותוקים כל פעם בחצוצרות בשופרות. ואז החומה קורסת. אני ראיתי את החומה. לאחר ששת הימים היא נתה לגשת עד הסכם השלום. בדרך כלל חומה שנופלת, היא נופלת על ידי רעידת אדמה. אתה רואה שהיא מוטה, אבנים מושלכות. אתה רואה את האבנים שוכבות עד היום אחת על אחת. נפלו. ככה התנ"ך מתאר. הקרב השני, נהרגים כשלושה, 36, יש כ-36. ישוב אהבה וצועק, זה לא מספר כל כך גדול במערך מלחמתי. לאלוקים, אתה הבטחת לי שלא היו נפגעים כלל. והנה יש הרוגים, אומר לו ישראל חטא. בואו נחזור לאחורה, בתורה עצמה. משה רבנו מחליט לצאת למלחמה, אלוקים מצווה אותו נגד מדיין. הצבא של מדיין מנה בערך 400 אלף איש. משה מצטווה לקחת מכל שבט רק 1,000 אנשים. 1,000 למטה, 1,000 למטה. כלומר 12,000 איש. שזה סך הכל 2% ממצבת כוח האדם שיש לו. יש לו 600,000. הוא לוקח רק 12,000. תסתכלו, פרשת מטות. למה? הוא צריך לקח כל ה-600. הצבא המדייני זה 400,000. בתורת המלחמה, אם תלמדו פעם את תורת המלחמה, אז תדעו שבכוח תוקף צריך להיות בערך בין 8-10 יותר מכוח מותקף. בתיאוריה הצבאית, הדעות נחלקות בין פי 8 לפי 10, צריך כוח תוקף יותר גדול מכוח מותקף שיושב מחופר. אם כן הוא תוקף עם במקום יישובו, כוח מחופר, למה הוא לוקח כל כך קצת אנשים? ואז קורה דבר מוזר. הם חוזרים עם ניצחון מוחץ, אין נפגעים לכוחותינו. לא הרוג ולא פצוע. והם באים להודות אלוקים מסופר שלא נפקד מאיתנו איש. כלומר, התנ"ך, התורה, מסמנים צעד אחר צעד. שהניצחון הצבאי איננו פונקציה של מספר לוחמים ולא של גבורתם. אלא הוא מוחלט בשמיים. על ידי מה? על ידי התורה. על ידי התורה. אנחנו בעולם שיודעים היום שפצצה אחת יכולה להיות כמו 100 ופצצת אטום כמו 1,000 או 10,000. כלומר אתה כבר יודע שלא הכמות הנראית בעין היא זו שגורמת את התוצאה החמורה יותר והקשה יותר. אם כן נחזור. כשאתה עובר לאורך ההיסטוריה של עם ישראל, אתה רואה את הדברים האלה בעליל. זה לא שהמצאנו את זה עכשיו. לא המצאנו. טוענים, אבל בן גוריון נתן פטור ל-400 איש, והיום יש 50,000. אני אשאל באותה שאלה, אבל בזמן בן גוריון היו בקושי 1,000 רובים, אני יודע. והיום מטוס אחד עולה יותר מכל הנשק שהיה לישראל בזמן בן גוריון. אז מה זה אומר? נשאיר 400 חיילים, או נשאיר 1,000 חיילים, או נשאיר רובים של פעם? לא. באותה מידה, אנחנו רואים בבני הישיבה לוחמים לכל דבר. אם הייתה קצת הגינות, קצת הגינות, היו נותנים לבחור ישיבה אחרי 3 שנים, בדיוק תעודה כמו אחד של, של לוחם. כי לפי האמונה שלנו, אנחנו שומרים על הצבא ולא מעלינו. היה גר כאן בשכונה הרב אברמסקי, זיכרונו לברכה, סגן ראשי הישיבות. הוא אמר פעם לאשכול המנוח, אם אתם רוצים לגייס בחורי ישיבות, זכותכם, אתם הרוב. אבל תגידו לנו שבוע לפני זה, אנחנו נרד כולם מהארץ. כי ליום לאחר שאנחנו נרד, ישחטו את כולכם. אתם חיים בזכותנו ולא אנחנו בזכותכם. סליחה, אסור לי לטעון את זה? שוב, לא באתי לשכנע אתכם. אינכם מסוגלים להשתכנע. גם אני לא הייתי מסוגל. אמרתי לה, לקח לי 15-16 שנה לשנות את כל הפרדיגמה. יש מושג שהמציא את זה. קון, פרדיגמה, במידה, הוא שוספת מונחים חדשה. התרגל לחשיבה אחרת. אבל כאן קורה דבר מוזר.
אני רוצה להגן על המדינה. אני לא אשפיסט ולא שמאלני. אני טוען שאני מגן עליה בדרך שלי. באיזה זכות יש לך לכפות עליי להחריב אותה? על פי תפיסתי, אם אני אקבל את דעתך, אני מחריב את המדינה. אם אנחנו נפסיק ללמוד תורה, המדינה תחרב. זה לא משנה אם על ידי הפצצה של אחמדינג'אד, או על ידי הכנופיות של חיזבאללה. ואנחנו כבר רואים בסוריה מה הם יודעים לעשות לאחים שלהם. שתי תפיסות עולם. ההבדל הקטן הוא שהתפיסה שלי יותר ישנה משלכם. ההבדל הקטן הוא שהתפיסה שלי הוכחה לאורך ההיסטוריה. לכן זה שתי תפיסות. שתי תפיסות מנוגדות ששני מקבילים שלא נפגשים. כאן נעשית כפייה דתית. כל הזמן צועקים כפייה דתית, הרבנים כופים עלינו, החרדים כופים עלינו. זה לא היה ולא נברא, והחוקים הדתיים בספר חוקים מאוד מתה. אבל זה לא נושא עכשיו, זה לא נושא, זה פוליטיקה. אני לא עושה פוליטיקה. אני עכשיו מדבר הפוך. כאן יושב ציבור של בני תורה, שהם מאמינים שהם מגינים על המדינה. וכשיש זמן מתח, כשיש זמן מלחמה, לומדים מסביב לשעון, יום ולילה, לא ישנים. אני הייתי בישיבת פונוביץ' בזמן ששת הימים. אני חלמתי להיות טייס. אני עשיתי מדקי טייס. אפילו אחרי שנה בישיבת פונוביץ' הלכתי לתל השומר לחדש את המבדקים. זה החלום שלי. אנשים אומרים לי, אני מקריב 3 שנים, אני הקרבתי 40 שנה. החלום שלי לטס. בזמן מלחמת ששת הימים, למדו יום ולילה מסביב, מסביב. למה? עמד המשגיח, הרב לוינשטיין, צדיק הדור, אמר, האחים שלנו שוכבים באדמה, שוכבים בבוץ, מוסרים את נפשם, מסתכנים, אנחנו צריכים לתת לנו את הסיוע, את הסיוע, את הגיבוי. מפני שכמה שאנחנו נלמד יותר, ייפצעו פחות, יארגו פחות, ינצחו מהר יותר וחזק יותר. זה מה שהוא אמר יום ולילה. זה מה שעשינו. כי זו התחושה. אתה לא מתבודד, שבט לוי קשור לכל העם. חי את העם, סובל את סבלו ושמח בשמחתו. כלומר, התורה, מעבר לידיעה, לאינפורמציה, לחוקים, לא, זה נקרא לימוד תורה לשמה. יש ישיבות שחושבים שישיבה זה רק בית ספר מקצועי לדת. הוא לומד להיות רב, להיות דיין, להיות שוחט, פרופשיונל. לא, זאת תורה שלא מגינה. זאת תורה שאתה לומד כדי יש לך איזה פרנסה טובה, נו, למה לא? לימוד תורה לשמה פירושו, אין לך מזה שום מימוש כלכלי. שום קרדיט, שום נקודות, שום תעודה, שום כלום. אתה יושב שנה, 10-20 שנה, יוצא ככה, שום נייר ביד. שום קידום. משרד ממשלתי לא יקבל אותך. לא מכירים בתעודה הזאת כתעודה אקדמית, כאדם מלומד. במבחני אינטליגנציה אתה יותר חכם מכל המועמדים האחרים. אבל לא יש תעודת BA ביוונית עתיקה. בחקר עמודים הקורינטיים. אז הוא כבר נכנס למכרז ממשלתי כשווה ערך, אתה לא. אז למה אתה לומד? בשביל להחזיק את העולם. כי רצון השם שאני אחזיק את העולם. אם אני לא אעשה את זה, העולם יקרוס. זו האמונה הפנימית. באיזה כוח? הרוב? לא, הרוב לא יכול לשנות בערכים. זה הרי טיעון כל אחד והאמת שלו. קם אדם, שר החינוך, ואומר, מי שלא ילמד ליבה, לא יקבל תקציב ממשלתי. סליחה, אם היה היום שר חינוך חרדי, ואומר כל בית ספר חילוני שלא יגיד שמה ישראל, לא שבת, לא תורה, לא יגיד שמה ישראל, לא יקבל תקציב. מה הייתה כאן מהפכה? מלחמת אזרחים, כפייה דתית. איך אתה מתנה תקציב בערכים אידיאולוגיים? ולמה זה לא אותו דבר? לא, ליבה זה להשתלב בחברה, זה לטובת המדינה והכלכלה. סליחה, אני אומר שבזה שאתה אומר שמה ישראל, אתה מביא כלכלה וטוב, לפי מערכת האמונות שלי.
לימוד התורה, קיום המצוות, יוצר את האנרגיות היותר חיוביות בעולם, היותר נחוצות. ובכן, יש כאן מלחמת ערכים. כשהאדם שתובע, האדם פירושו הגוף, הצורה, האידאה, את חופש הדיבור, את חופש המצפון, את חופש החשיבה, שולל אותה בעליל מממשיכי מורשתה של תורת ישראל. שבט לוי מגויס לכל החיים, לא לשלוש שנים. שבט לוי, אמר הרמב״ם, איננו דווקא מי שאבא שלו משבט לוי, אלא מי שמקבל את הפונקציה, והיא להיות חיל השם. יש לו כאן חיל השם. יש חיל שריון, חיל אוויר, חיל השם. חיל השם. הוא נכנס לתוך אותה קטגוריה. מפני שהוא משרת את רצונו של השם באופן המוחלט ביותר, ומבטל את שאיפותיו, את רצונותיו לחלוטין. מפני אותו רצון. החלום שלי על את עורך דין. מיטב החברים שלי עם עורכי הדין הטובים ביותר במדינה. וביטלתי את רצוני. כי הבנתי שרצון השם ממני הוא אחר. וזה על תורה. וזה אותם רבבות. אתם תגידו לי שיש כאלה שלא לומדים? אני מסכים איתכם, סליחה. יש כאלה מסתובבים בחובות? אני מכיר אותם יותר מה שאתם. אני הלכתי לפני 15 שנה למפקד לשכת הגיוס בירושלים. אמרו לו כהן. אמרתי לו, תגיד לי, יש כל מיני כאלה בחורי ישיבה לבושים, לבושים, שמסתובבים בחובות, למה אתה לא עוצר אותם? הם חתומים אצלך תורתו אומנותו. אני רואה אותם ברחוב, לא בישיבה. אומר, זה לא בסמכותי. זה לא בסמכותך. סמכותך המלאה. אם לא בסמכותך, אז תקרא למשטרה צבאית, מה הבעיה? לכן, זה שרואים את אותם מסתובבים ברחובות, זה לא שהם מקבלים גיבוי של ראשי ישיבות. בישיבה שאני למדתי, בשני הישיבות הטובות ביותר בארץ, ישיבת פונוביץ' נברק, לאחר שעברתי לירושלים ישיבת מיר. אדם שהיה נפקד כמה ימים, שלחו מכתב לשכת הגיוס, ענה לא נמצא. אנחנו שוללים את ההכרה ממנו, קחו אותו. עובדות. כל אותם אנשים שלא לומדים, לא עליהם אני מדבר. מיעוט קטן של אנשים יכול להוציא את דיבתם של כולם, לקלקל את שמם של כולם. לכן אני לא עוסק כרגע בצד הפרגמטי. אדרבה. הפתגם אומר, תפוח אחד מרכיב את כל האגז, כל הארגז. אני דיברתי על הצד התיאורטי כרגע, של הצגת תפיסת עולם שונה לגמרי ממה שקיים בכל העולם. לכן אמרתי, מהפכנית. היא באה וטוענת, אנחנו יודעים ממה החומר בא. הוא בא מהתורה. ואנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום. בתפילה כל יום יש כאן ודאי כמה שמתפללים, או שבעבר התפללו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כלומר, מעשה בראשית אינם המשכיות של מה שהיה. הם תורת הפולסים קוראים לזה. האור שדולק כאן הוא לא אור מתמשך, זה אור חילופין. התחנה מסתובבת ברידינג בערך 50 פעם בשנייה. העין של בן אדם נפתח ונסגרת רק 22 פעם. לכן אנחנו לא רואים את זה. אבל פולסים, זה לא רצף. הבריאה מתחדשת בפולסים. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. והאנרגיה באה מכאן. באה מכאן. כתוב במדרש, אם הגויים היו יודעים, איזה תועלת בית המקדש הביא להם מצפון קוריאה, והצ'ילי, הם היו שמים גדודי צבא לשמור על בית המקדש. הם החריבו אותו, הם ירו לעצמם ברגליים. כך גם כאן. בני הישיבות נושאים על גבם את כל העם. ולא רק את העם, את העולם. ולא רק את כדור הארץ, את הקוסמוס כולו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמה עברת לא שמתי, אם לא תלמדו תורה יום ולילה, במוצאי יום כיפור, רבי חיים מוולוז'ין היה נשאר על מקומו ללמוד. כולם הלכו לטעום משהו. הצום שם הרבה יותר ארוך מה שכאן מישהו יודע בצפון אירופה. ארוך מאוד. הוא אמר, אולי העולם נשאר בלי תורה רגע אחד.
רק אחרי שעתיים שכבר חזרו כולם ללמוד, עלה רב חיים מוולוז'ין לטעום משהו. כלומר, האמונה שלנו היא לא תיאורטית, היא לא פרזולוגיה. היא מוטבעת עמוק בדם נשמתנו, בכל אורחות חיינו. זאת התורה. התורה דורשת ממאמיניה שינוי של 180 מעלות, לא של 90. זה ההפך של עם ישראל מכל העמים. מה אתם חושבים? ההפך זה רק ששומרים שבת? לא. לכן אמרתי לכם, אני הייתי דתי, לא הייתי חילוני, אני לא חוזר בתשובה. אבל כל אותו עולם שאני הגדרתי לכם כמיסטי, של תורה, של ערך של תורה, הוא היה זר לי לחלוטין. והתקוממתי כנגד כל זה, אל תחשבו שבעלתי את זה מהר. לכן ציינתי לכם, זה לקח לי 15-16 שנה בערך, של חיפוש, של חקירה, של התמודדות, עד שראיתי שהדברים האלה אין עליהם שום חולק. הדברים האלה בנויים בתוך הלוגיקה הפנימית. יש כלל שאומר בפילוסופיה שכל אמת שלמה היא עם עצמה ובתוך עצמה. יש תיאוריה, והיא עבדה אלפי שנים, שמשולש הוא בין 180 מעלות. באה מתמטיקה אחרת אמרה לא, משולש הוא יותר 180. באה מתמטיקה אחרת יצרה שיטה, משולש הוא פחות 180. כלומר, כל אמת נכונה לאקסיומות שעומדות בתחתיתה. אלה אקסיומות. האקסיומות, ואני מגדיר אותם כאקסיומות, כשהאדם יעמוד ויתבונן, הוא יעמיק בזה, אבל אני אומר לצורך הדיון. יוצרות תפיסה חדשה של התנהלות העניינים בעולם, כולל במדינה, כולל בחוקי חיים ומוות. זהו הבסיס למציאות שמוכרת שבחורי הישיבה לא משרתים. שני דברים אני רוצה, ראשון להעלות קובלנה ורק אחר כך לשאול שאלה. שמי נועם, יהודי, הסבים שלי יהודים, אני כאן בצבא, אולי לא שבט לוי, אבל לפחות שבט יהודה עושה את החלק שלי, ופגע בי מאוד שאמרת שפיסטים ואו שמאלנים, משתייך למחנה השמאל, ואני... מה? פגע ברגשות, אני אמרתי עליך שאתה שפיסט? לא, אמרתי שהחברה, אני אחזור, אני זוכר כל מילה שאני אומר לך, אני מדבר לאט כדי שלא ישכח. אמרתי שבשם חופש הפרט וחופש הדיבור, נותנים בתקשורת לכל אדם וכל קבוצה להביע דעתה, כולל השפיסטים, כולל האנשים שמביעים בגלוי בפומבי את רצונם להחריב את המדינה, מקבלים את זכות הדיבור וזכות ההתבטאות. לא, זאת לא הייתה הכוונה, זאת הייתה אמירה. למה הבאתי? אתה רואה? יש עד. אתה רואה המכונה הזאת עד. התייחסת גם אחרי זה לקבוצה שמנסה להשמיד את המדינה וייחסת אותה גם לאש"ף וגם לשמאל וזה משהו שהשתמע מהאמירה השנייה. ובכן, יש כאן אנשים שהם בעד חיסול המדינה בצורה מוצהרת, זו עמדתם, שהייתה כאן טעות שכבשו והפלסטינים הם מדוכאים ויש לחסל את המדינה ולוותר על הריבונות. אתה לא מכיר את התפיסה הזאת? אז אני אכיר לך את האנשים שלהם ואת הדוברים שלהם. כמו שאני מהיום לא אלך לדוגמה לטורי קרתא ואומר חרדים, אני מבקש בהקשר הזה לא לבוא ולשים כותרת שמאל. רגע, אני עוד פעם, אני עכשיו לא דיברתי לגופם של אנשים או קבוצות, אמרתי, התייחסתי שוב, שכולם מקבלו את זכות הביטוי ואני לא באתי לשלול את זה. לא באתי. הפוך, אני אומר, אנחנו מדינה חופשית, כל אחד יאמר את דעתו, גם זה שרוצה להשמיד את המדינה. רק אני אומר, בוא, לפחות, תיתן לי, או לנו, או לאותה תפיסה עתיקה, גם זכות לעמוד על האדמה לדבר. והיא נשללת, זה מה שאמרתי. לא תקפתי איש, לא את הימין הקיצוני ולא את השמאל, כן עסקי בפוליטיקה. אמרתי רק, שבשם חופש הביטוי, כולם חוגגים חוץ מהתיאוריה הזאת. עד כאן קובלנות, שאלה. מידה והיינו כולנו עוטים את החליפות לא צריך חליפות, עזב את החליפות. אוקיי, אז בלי החליפות. אני לא מרשה לאף תלמיד בשטר חליפה ולא כובע ולא זקן. בסדר גמור. למה? אם לא הוא חושב שהוא יתחפש. זהו, חייבים את חיינו ללימודי תורה, האם בסיטואציה הזאת היה צריך צבא וחלק מהאנשים שהיום תלמידים בכוללים היו צריכים הם לבוא לצבא תחת איזה שהם תלמידים מבריקים שהיום הם חילונים, במידה וכולם היו חיים דרך התורה. אתה קראת פעם תורה? אני קראת, בוודאי שקראתי תורה. אז התשובה שלך כתובה בספר ויקרא,
פרשת בחוקותיי, פרק, פסוק א', אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דאש את בציר, ובציג יציג את זרה, ונתתי שלום בארץ, ושכנתם ואתכם מחרית, וחרב לא תבוא בארצכם, ונפלו אויביכם לפניכם בחרב, אומר רש"י, הם יהרגו אחד את השני, תהיה אש דוץ. זוכרים את התשובה הכתובה בתורה, למה לך תשאל אותי? עכשיו, נמשיך. אולי זה לא יתקיים, נכון? אז אנחנו בהחלט נצטרך לצאת להילחם, אבל נחזור, כמה צריך. מסופר בתנ"ך על גדעון. בזמן גדעון היה מצב מאוד קשה. היה אחד מהשופטים, ספר שופטים, פרק ו'. מצב מאוד קשה. כל העמים מסביב דיכאו ולחצו על היהודים, על עם ישראל. והשם אומר לגדעון, צא להילחם. גדעון מעביר פקודה, בואו להילחם. מגיע לו צבא גדול מאוד. השם אומר לו, זה מדי הרבה. תגיד להם, תשחרר הביתה. מורידים, מגיע ל-30 אלף. אלוקים אומר לו, זה הרבה. אם אתה תילחם מ-30 אלף ותנצח, אני מכיר את היהודים, יגידו, כוחי ועוצים עדי, כוחותינו ניצחו וחזרו. לא, תשחרר. הוא אומר, חו הביתה, נשארו 7,000. אלוקים אומר לגדעון, תקלו, תקראו אחר כך, פרק ו', שופטים. הרבה מדי, אני מכיר את היהודים. הגאווה ממלאת אותם. תוריד. נשארו 300 איש נגד כל עמי הסביבה. אלוקים אומר לו, לך עם 300 איש, איתם תנצח. הוא יצא עם 300 איש, תקראו את הפירוט איך זה נעשה, וניצח אותם בצורה מוחצת ביותר. כן, הייתה מלחמה, שאלה איך וכמה. לכן ציינתי את ה-12,000 של מלחמת מדיין, את ה-300 וכדומה. אם כן, בכל סיטואציה צריכה להתקבל החלטה, יש גדולי הדור, יש מנהיגי הדור, המנהיגות מקבלת בהתאם למצב ולסיטואציה. כן, בבקשה. כן, כל מילה שאמרתי נכונה, אין סומכים על הנס, ולכן אני ציינתי שכדי שלא יצטרכו לעשות נס, צריך שילמדו הרבה בישיבות, אז יש שלום בלי נס. עכשיו, כמה צבא צריך? רק השבוע שעבר כתב בן כספית, כתב בכיר במעריב, הוא אומר, דיברתי עם אלוף, הוא לא רוצה להזדהות בשמו. והוא שאל, אנחנו מחזיקים רבבות חיילים, הוא נקב את המספר, אני לא יכול להגיד, כותב בן כספית. בשביל מה? אנחנו מחזיקים אלפי טנקים, אמר אותו אלוף, אני לא יכול לקרוא, בן כספית, לא רב. בשביל מה? נגד מי לחמו הטנקים שלנו? נגד הטנקים המצרים שאין להם דלק? נגד הטנקים החלודים של הסורים? הצבא לא מבין שהעולם משתנה? היום, נגד מי לחמו הדיוויזיות? למה אנחנו צריכים, שאל אותו אלוף, את חיל האוויר הרביעי בעולם, ארצות הברית? רוסיה, סין, אנחנו רביעי. נגד מי לחמו כל המטוסים? נגד הטילים שעופו באוויר? כל הקונצפציה השתנתה, הוא דיבר ברמה כלכלית, ברמה של תקציב. הוא אמר, צריכים לחתוך חצי תקציב של הצבא, לא ראו שמעלים אותו מצמצים, נחזור. צריך צבא, אני אמרתי שלא, אבל אם תקראי את דוד המלך, הלוחם הגדול, אומר, מלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה וכדומה, אין סומכים על הנס, אין סומכים על הנס. אבל השאלה היא, הצבא, תדעי לך, לא רוצה את הבחורי ישיבות. כל הרמטכ"לים לדורותיהם, כולל של ימינו, אמר, אני לא צריך אותם. יש לי עודף כוח אדם, אין לי כסף להחזיק אותם. זה לא נכון. המלחמה לא בנויה היום על סדרי גודל של חיילים כמו לפני 2,000 שנה, וגם אז צמצמו את הכל. לא על זה מדובר. הם לא באו ואמרו, חסר לנו כוח אדם. אמרו להם, אנחנו כן והם לא. על זה נמצא בשאלה. הצבא מעולם לא אמר, חסר לי כוח אדם. עכשיו, אותו, לכן אמרתי לך, ברגע שאני סיפרתי על 317,000, אז הפירוש הוא, כמה שיש באותו כוח השם ייתן את הניצחון. עכשיו בואי אני אשאל אותך שאלה פשוטה מאוד. מתי המצבנו הביטחוני טוב יותר? כשהיו 400 חיילים לומדים בישיבות,
בזמן בן גוריון או היום. היום המצב הביטחוני טוב יותר. מתי המצב הכלכלי טוב יותר? אז שלמדו 400 או היום שלומדים 50,000. המצב הכלכלי טוב יותר היום. אנחנו אומרים בזכות לומדי התורה. ברור שזה לא יתקבל על דעתכם, כי לא באתי לשכנע אותם כמו שאמרתי, נכון? אתם תגידו כי הייטק וכלכלה ושר אוצר כזה ובשלה כזאת ופישר כזה, אבל את תסכימי שזכותי לומר אחרת? אין לנו נביאים? את צודקת. בתלמוד נאמר כך, אף על פי שפסקה הנבואה מן הנביאים, לא פסקה מן החכמים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו בפורש בתורה ככה, גם אחרי שתהיה תמות, נביא מקרבך אקים לך. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר שהוא לא ינתק את הקשר עם ישראל לעולם. ובפסקת תקופת הנבואה, בסוף קורבן הבית הראשון, אבל נשארו החכמים. ואומרת הגמרא, חכם עדיף מנביא. אומר הרמב"ן בפירושו למסכת בבא בתרא, כי החכם יש לו את הידיעה דרך החוכמה. החכמים שידחו אותנו בכל הדורות, אם זה רמב"ם, אם זה רש"י, אם זה רבי יוסף קארו, אם זה היום חכמי דורנו, אנחנו מאמינים שהם מקבלים את ההשראה דרך אלוקים, מה לומר? ומתי לומר? נביא זה סוג התגלות מסוימת, אבל יש סוג התגלות שנקרא רוח הקודש. רוח הקודש. רוח הקודש היא התגלות של אלוקים דרך מוחו של האדם שהוא חושב ככה ולא ככה. כלומר, כל אדם חושב בצורה מסוימת, נכון? ולא ניתן להבין למה. יושבים שלושה שופטים בדיון. ראו כולם את כל העדויות, הכל. אחד אומר זכאי, אחד אומר השם, אחד אומר ספק, נכון? כלומר, המוח שלו עובד בצורה מסוימת. העובדות זהות, המסקנות שונות. אם כן, אותו רב שנמצא בימינו, כתוב, באת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. ופרשו בתלמוד, שמואל בדורו כמשה ברו, יפתח בדורו כשמואל כל דור. כשאתה בא לשאול אותו שאלה, אתה מאמין שאלוקים שם לו את הדברים בפה. אם לא, לא היית שואל. לכן אנחנו הולכים לשאול, לפני שאדם חרדי עושה ניתוח, אחר שיש לו את כל המסקנות של הרופאים, הוא הולך לשניים, שלושה גדולי הדור, ושואל לעשות או לא לעשות. אם הוא אומר לא, אז לא. אני חוויתי וראיתי את הדברים, זה מעשים בכל יום. בדיני נפשות. בדיני נפשות. כן, אז כן, לא. ואם כן, באיזה מקום? אצל איזה רופא? לא עושים. שואלים את הרופאים, כמו שאמרתי, השתדלות, לא צומחים את הנס. אחר כך מביאים את העובדות. רופא הזה אמר ככה, זה ככה, מה לעשות? בא פעם, שמעת על חזון איש פעם. בא בחור אחד הזה לחזון איש, ואמר לו שהרופא אמר לו לתת ניתוח. אמר לו, בסדר, תלך, שרפואה שלמה, בירך אותו. מה אתה עושה, מה אתה לומד? התחיל לדבר איתו בדברי תורה. אחרי חצי שעה אמר לו, בסדר, לך הביתה, אתה לא צריך ניתוח. אמר לו, ולתת לך שישה, אמר לי שכן. אמר, אתה צודק? עכשיו ראיתי שאתה בן תורה, אם בן תורה יהיה דרך אחרת. וכך היה אצל החזון איש, דיני נפשות, אני ראיתי. זה לא דברים שאני מפי השמוע. כמו שאמרתי לך, אני לא האמנתי בדברים האלה. היו חוקים. ראיתי. לכן, השמחה שלנו לאותם חכמים היא לא כי הם כאלה חכמים. אנחנו מאמינים אם אתה מתבטל. אני רוצה לדעת רצון השם. אבל אני, אין לי קומוניקציה. אז אני מתפלל מול תראה, אני הולך לשאול אותו, מה שאתה רוצה, תשים לו בפה. מאחר והוא מבטל, כמו שדיברנו, את כל רצונו לשם, 24 שעות, 365 יום בשנה, כל כולו רק תורה, כל כולו רק תורה, אז הוא הופך להיות לכלי שיכול לקלוט את הדעת תורה. כמו שהטלפון הזה, יש מקומות, אומר, אין קליטה, נכון? כדי שהוא יקלוט צריך להיות לו משהו בפנים. אז הוא קולט. ככה גם כאן, כדי שאדם יקלוט את המסר האלוקי, הוא צריך משהו יותר קרוב אליו, טהור וקדוש. והדברים האלה, מי שיודע, נראים במציאות, יום-יום. קוראים לי נמרוד, ואני חילוני. כן. אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. אתה יודע מאיפה בא השם נמרוד? מלך כלשהו, שמאוד לא אהוב בתורה. שהיה החילוני הראשון. כן.
למה נקרא שמו נמרוד, אומר רש"י, שמרד באלוקים? ככה שאתה מייצג אותו בכבוד, אתה מייצג אותו בכבוד. אז בתור החילוני השני... לא, היו הרבה מאז. אני לא מסכים עם מה שאתה אומר, אבל אני... צפוי, אני הקדמתי מראש, שאם אתה מסכים, אז לא אתה טיפש שאני קוסם. מאחר ואני לא קוסם ואתה לא טיפש, צפוי שלא תסכים. עכשיו, שנינו בבעיה, כי אנחנו חיים באותה מדינה שנראה לי ששנינו מאוד אוהבים, וכרגע היא לא במצב כל כך טוב לפעמים. מבחינה כלכלית, מבחינה חברתית, מבחינה ביטחונית. ה-20 שנה הקרובות יהיו לא פשוטות, ושתי האוכלוסיות שלנו קיימות באותה מדינה. ומעניין אותי לשמוע מה לדעתך כדאי לעשות עם זה. לכן אמרתי, באחר ואנחנו חלוקים בדעתנו על סיבות המצב הלא טוב, הסיבות של האדם המאמין שאומר שלמה לא טוב, כמו שאמרתי מקודם לשואל הקודם, כתוב אם בחוקותיי לא תלכו ואת מצוותיי לא תשמרו ועשיתם אותם, אז כתוב שהתרחשו דברים לא טובים, וזה בגלים של שבע, יבואו שבע צרות. אם לא תקבלו גם את זה, יעלה, איך קוראים את זה היום? תג מחיר. יעלו את תג המחיר ויהיו שבע דברים יותר גרועים. אם תגידו מקראו, אם תלכו עם בקרי, תגיד, אז מה זה קשור לעניין? אז אני אעלה את הרף. עד שבסוף מכה 49, אני מגרש אתכם מהארץ. אם כן, שנינו חלוקים לסיבת הרע, באותה מידה שנינו חלוקים באמצעים לשיפורו, אז לכן אמרתי, אני חולק כבוד לך, ואני נגד כפייה דתית מכל סוג שהוא, כל סוג שהוא, ואותה מידה אני מבקש מהציבור השני שייתן את הכבוד לבעלי האמונה. לא, לא פייר? פייר, אבל בעייתי. לא. דבר שהוא פייר הוא אף פעם לא בעייתי. כל הבעיות מתחילות כשיש נבזות, אתה מבין? כשיש צביעות, כשיש חוסר הגינות. אם באמת מתקיים דיאלוג אמיתי, כתוב בית שמאי ובית הלל אלו מחלוקות קשות מאוד, אבל קיימו ביניהם האמת והשלום אהבו. לא אמת במקום שלום ולא שלום במקום אמת. אם היה אדם מבית הלל בא להתחתן עם בחורה מאנשי בית שמאי, אמר לו, תראה, לפי דעתך האישה הזאת היא ממזרת, אסור לך להתחתן איתה. זאת אחותי. לפי דעתי היא לא ממזרת. לפי ההלכה שלנו לא. אבל אני לא מכבד את דעתך, והגילוי הנאות מחייב אותי לומר שלך היא אסורה. לכן אמרתי, אני בהחלט מבין אתכם, שאתם לא יכולים להסכים מה שאני אומר, כי זו תזה מאוד מאוד שונה ומשונה. אבל לא הבאנו אותה מחוץ לארץ, אנחנו סוחבים אותה על גבינו 3,326 שנה. השאלה זה, אם יש שתי אוכלוסיות שלא צריכות להגיע לידי הסכם, על החובות של כל אוכלוסייה, ועל המקור והפתרון של הבעיות, הראשונים שבאו לכאן היו החרדים, הם התחילו לבוא לפני 750 שנה, וגם המושבות הראשונות שקמו ב-1882 היו כולם חרדיות, שבע מושבות, ראש פינה, יסוד המעלה, עקרון, אז היו לפי דבריך, אתה רוצה שנגיד שהחילונים יעזבו את המדינה? זה מה שאתה רוצה שנגיד? אני לא אגיד את זה. כי אני רוצה שכל היהודים יעלו לארץ ישראל. כשנשאל הרב של נטור הקרטה, של העיר העתיקה, הרב יוסף חיים זוננפלד, על ידי ועדת קינג קריין, ב-1919 הבריטים הקימו ועדה, אחרי שכבשו את ארץ ישראל, לבדוק כמה יהודים אפשר להביא, בהתאם למנדט, להצהרת בלפור. ושאלו את הרב זוננפלד, כמה אתה חושב יהודים? אמר את כולם. אמרו לו, מה אתה חושב? שאפשר להכניס 16 מיליון יהודים לארץ ישראל? אמר אצל האמא, יש מקום תמיד לכל הילדים. שאלו אותו, אתה מתכוון רק לחרדים או גם לחילונים? הוא אמר, לכולם. אז ככה שאני לא מוכן להגיד מה שאתה רוצה. אחינו, כולם, גם המאמינים וגם שאינם מאמינים, וצריכים לחיות מתוך סבלנות אמיתית, ולא מתוך סבלנות צביעותית, ש... בחוץ מדברים על סובלנות וטולרנטיות וחרב פיפיות בידם במריבות וסכסוכים ואינטריגות פוליטיות. לכן יחס כנה. מי שלא לומד שיתגייס, אבל מי שלומד צריכים להבין שהוא למעשה מאמין שהוא זה שמגיע למדינת ישראל, וזכותו להאמין כך, כי הוא לא בדע את התיאוריה מליבו כדי למצוא לו קייס להתחמק.
אלא הוא משלם בת התיאוריה הזאת מחיר יקר, אישי, יקר וכבד. אני חושב לך בעניין כלכלי, העולם שלנו סובב סביב כסף. עכשיו, איפה החובות והזכויות שמקבלים אנשים שלומדים תורה, אנשים שמתיימשים לצבא, אנשים שעובדים מבחינה כלכלית, אנשים שמממנים את עצמם ואנשים שלא מממנים את עצמם. איך יכול להיות שנוצרת, מצד אחד יש תלות בין שתיהם, ומצד שני יש הפרדה בין הזכויות שלהם והזכויות שלהם? ובכן, אלה שלומדים תורה לא קיבלו מהמדינה שום דבר, גם לא אגורה אחת. עד שבא בגין, עלה היה מהפך בשלטון, בגין אמר, אני רוצה לממן את כל הישיבות, את כל התורה, על ריבון המדינה. הרב שך אמר, לא מסכים. מנהלי ישיבות, עשי ישיבות, מה, מציע כך בגין? לא מסכים. אמר הרב שך, למה? אני אסביר לכם. היום הוא נותן. 10, 20, 30 שנה, מי יודע מה יהיה? אם הישיבות פתאום יהיו מבוססות על תקציב המדינה, מאחר יסגרו להם את הברז, יתמוטטו. ככה הוא אמר, הרף זה 30%, בשום אופן לא יותר מ-30% מהתקציב. אז אם יקום איזה שלטון שינתק את כל התקציבים, אז יאכלו רק לחם ומים, מה יקרה? ובכן, גם היום, תלמיד שלומד תלמוד בערת צופים באוניברסיטה, מתוקצב פי 8 מבחור ישיבה. התקציב שנותנים היום, בתוך אותם הסכים קואליציונים שהיו עד היום ועכשיו הופרו, הם ממש זעומים. לעומת אותם תקציבים שמקבל את האוכלוסייה כולה. בל נשכח שמיסים, החל ממע"מ ועד מס הכנסה, משלמים על כל החרדים. בל נשכח שחלק גדול מהתקציב, למעלה מ-3 מיליארד דולר בשנה, בא מאמריקאים. עכשיו, כלומר, הנתח התקציבי שמקבל אותו ציבור של בני התורה הוא זעום ביותר.